יהיה קל יותר לאוגנדים לכבוש אותה. כי אם לא פלישה קרקעית של האמריקנים שמגיעים עם אלפי חיילים לאזור, אוגנדה מאיימת להילחם לצד ישראל. רמטכ"ל אוגנדה אומר, אנחנו נילחם עבור ישראל, דיוויזיה אחת שלנו יכולה לכבוש את טהרן, אז מי היא אותה מדינה שרוצה להפוך לתומכת נלהבת של ישראל? איתנו הבוקר באולפן אלינור ריפטין, שהתגוררה באוגנדה 7 שנים. אלן אלינור. בוקר טוב, אלן. מה קרה שהוא ככה אוהב אותנו? תראה, תמיד האוגנדים, הם תופסו את ארץ ישראל קודם כל, אוגנדה היא 85% מתוכה הם נוצרים. והם נוצרים שבאמת מאמינים שאנחנו, הם בכלל קוראים לישראל The Holy Land. אז מבחינתם, ישראל זה סיפורי תנ"ך. אז כנוצרים הם חושבים באמת שיש לנו איזושהי השגחה עליונה, או... אז הם מאוד מאוד... מה, הם אוונגליסטים? יש בהם אוונגליסטים, כן. התמיכה הזאת ברמה כזאת, אני לא יודע, הצבא האוגנדי הוא צבא חזק? תראה, זה תמיכה, זה גם כן הצהרה. זה הצהרה שבה... אולי אנחנו נגבה, מי שמבטיח שיקיים. יש מצב, אבל זאת הצהרה שגם הופיעה בטוויטר, לפי דעתי. הבנתי. זאת באותה מדינה שהיו חטופים שם? מה? החטופים שהיו באוגנדה? כן, ימין. באותה מדינה. אולי ננצל את ההזדמנות שהגעת לאולפן שלנו כדי להבין... אם כבר יש לנו חברה חדשה, בואו נבקר, כמו שאנחנו עושים עכשיו. איך קוראים לזה? פליידייט עם האוגנדים. עם האוגנדים. תביא אבל גם את הרצל, סתם, לא. לא, אוגנדה... בינתיים הפליידייט שלנו הוא קרוב יותר לצערנו. הזעקות שנשמעות כרגע במטולה, בפעם השנייה הבוקר, אחרי לא מעט שיגורים לעבר הצפון וגם לדרום, אנחנו עוקבים. מה כל כך מיוחד באוגנדה? קודם כל, אוגנדה היא נקראת The Pearl of Africa, היא הפנינה של אפריקה. אבל מעבר לזה, יש, האנשים שם הם כל כך נעימים, עדינים, ומקבלים את ישראל ואת היהודים ואת הישראלים בצורה כל כך פתוחה. וכיום אנחנו מחפשים מדינות כאלה שבאמת מקבלים אותנו בלי עוינות, בלי... עיקום פנים. אוגנדה היא עיר שיש בה תצורות נוף כל כך שונות ומגוונות. זה לא רק ספארי, יש שם יערות עד, יש שם אגמים, יש שם מפלים, וגם את גורילות ההרים אפשר למצוא באוגנדה, שבסך הכל ב3 מדינות בעולם אפשר למצוא את הגורילות ההרים, זה קונגו, רואנדה ואוגנדה. זו מדינה שהיא מקבלת, מדינה שהיא... איך היה לך לחיות שם? לי היה מאוד נעים לחיות שם. אז יכול להיות שפספסנו? היינו צריכים ללכת על זה? מותר להגיד את זה? אז לגמרי. כן? את חושבת שאנחנו היינו צריכים... הרצל שגה? אני חושבת שזה היום בדיעבד, אני לא יודעת, זה המון... זאת אומרת, בזמן שאנחנו במלחמה ב4,000 חזיתות. כן, בדיוק, זהו. ומישהו אמר כאן משנת 2000 ומשהו, אנחנו... אז היום בדיעבד, אתה יודע, זה יותר מדי. אבל זה איזושהי אתנחתה כזאת, בדיוק. אם הרצל לא היה שוגה, לטענתך, והיינו בוחרים באוגנדה, מה היינו מרוויחים? זאת אומרת, מה, תתארי לך? את גורילת ההרים, הסבירה לך. בסדר, חוץ מגורילת ההרים. מה, זה לא מספיק לך? היית מרוויחה שטחים. קודם כל, היית מרוויחה... היא גדולה, זו מדינה גדולה מאוד. היית מרוויחה שקט, היית מרוויחה... אין בעיות של מים, זה להבדיל, אוגנדה זה על קו המשווה, להבדיל מה שכולם חושבים, זה לא מה שאתם מדמיינים, צהוב, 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 בדיוק, זה לא, זה קו המשווה, זה יערות עד, זה יערות גשם, זה... הייתי מוכן לגור על ההר הזה, על הכרמל האוגנדי. איזה צלע של הר. אני רוצה את הצלע הימנית. אני בטוח שאם המדינת ישראל הייתה קמה באוגנדה, היינו מוצאים שם מספיק אויבים מסביב, שבאים, פתאום היה שם גם 5... קודם כל, לא היינו מגיעים למקום שהוא ריק. כאילו, אתה עכשיו, אתה אומר, איך היינו? היינו מגיעים למקום שכבר יש שם האוכלוסייה. אז אתה אומר, איך היינו מתנהגים עם האוכלוסייה הזאת? מה המצב הכלכלי במדינה? זה אפריקה. בדיוק. אבל אין שם עוני שהוא עוני של אין מה לאכול. מה מדברים? סווהילית? לא, מדברים, יש להם את הלוגנדית, זה נקרא. איך זאת? תגידי להם משפט בלוגנדית. לא, אל תתקיל. אבל איך זה נשמע?
זה נשמע טקטוקים כאלה, זה לא, זה אוגנדית כזה. נשמע דומה אבל יש להם שפה... לא. אפילו לא מילה? לא, כי השפה שמקשרת בין כולם היא השפה האנגלית, שהיא גם השפה הרשמית שם. כלומר, אין שם אוגנדי, בגלל זה גם קל לטייל שם וקל זה. אין שם אוגנדי שלא מדבר אנגלית ברמה טובה. אוכל מקומי, יש להם את ה... כן, זה נראה כמו... היא לא אהבה. לא, יש להם את ה... זה כמו פאונדד ים, יש להם את ה... זה כמו פירה מעושן כזה. לא שיווק טוב את המזון של אוגנדה. דומה למאכלים אתיופים, לא? מה? פירות טרופיים יש שם. לא, הוא שואל אם זה דומה למאכלים אתיופיים. אתיופים. לא. לא. תראו, את הנופים הללו... מה זה, זיכרון? יש לנו גם בצפון היפה שלנו. כן. אנחנו אוהבים את המדינה שלנו. אולי היינו שמחים למרחב, זה כן. אולי היינו שמחים לפחות אויבים. פחות אויבים, אבל שוב, לא אני בטוח. אומרת לך שכנראה גם שם... ברור, אנחנו יודעים. היו מי שישנאו אותנו, כי מה לעשות, כנראה שזה גורלנו. רב סרן בצבא אוגנדה, שחר. היה ממש קשה לשמור על כל הגבולות שם. אין מספיק חיילים. בוא נגיד, היינו אומרים, השמיכה קצרה. דרך אגב, אוגנדה אין לה קונפליקטים עם ארצות המסביב. אולי אם אנחנו היינו מגיעים, אבל כרגע אין קונפליקט. תראה, פה אתה מקבל 4 כיווני ירי, שם 4 כיווני אוויר יכול להיות. טוב, אלינור, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו, וקצת הכרת לנו יותר את אוגנדה. רני, שווק טוב? פחות. שווק טוב לך? כן. אפשר למצוא אבל אולי ארץ פלן בי כזה. מה, איזו? קנדה. אני אומרת שתהיה ארץ פלן בי שלנו כזה. מה, זה נורא מעליב, יש לך פלן בי לבעלך? חס וחלילה. אז למה המדינה שלך את רוצה? אבל כי צריך המדינה להבין. שלי מוכת אני לא אויבים. רוצה. רותם, עוכרת ישראל. ממש. זה השם המלא שלה, אגב, לא רק רותם ישראל, רותם עוכרת. לא, רותם ישראל סלאש. צריך להבין משהו. רותם אוגנדה. העניין שיש לנו קשר לשורשים שלנו בארץ ישראל, זה עניין חשוב מאוד. נכון. איך היינו שייכים? איך באוגנדה היית אומר זה ארץ אמנם רותם אבותינו? הייתה רוצה לשנות את שם משפחתה לרותם אוגנדה. ממש לא. ואני, הבעיה שלי זה ירדני. תני לי מדינה שכנה לאוגנדה. קונגו, עומר רואנדה. קונגו. עומר קונגו העולם ורותם הבוקר אוגנדה. עם קונגו ואוגנדה. רואנדה. רואנדה, לא, רואנדה נשמע קצת כמו פחות טוב קופיקו. שם. האמת שגם קונגו קצת בעייתי. בוקו חרם זה לא ארגון לסמפת אותו. אנחנו